בוקר טוב, אמא יקרה, מה שלומך מתוקה? אני כל כך אוהב אותך, יש לך דרישת שלום מרינה, הבאתי לך ממנה פירה מתפוחי אדמה, כרוב ממולא, אורז, עוף, עוגה, שוקולד מריר, שיהיה לך רק טוב אנחנו רוצים. בזמן האחרון את כבר לא מדברת איתנו, את רק בוהה, ואת רוצה לישון רוב הזמן. הגיל עושה את שלו, וזה כואב לי לראות אותך ככה. השפתיים שלך הן בזווית למטה. את כבר לא שמחה כמו בעבר. מה את מרגישה, אמא? האם אבא מדבר איתך מגן עדן? האם הוא קורא לך? אל תסבלי מותק שלי, תחייכי, יש לך ילדים, ילד, אני הילד שלך, יש לך נכדים ויש לך גם נין אחד, וכואב לי, כואב לי שאת לא שמחה. מצד שני אני מבין אותך, החיים שלך הפכו להיות אוכל ושינה וצרכים שאת עושה לתוך שקית, את תמיד נקייה, יש לך את המטפלת סבטלנה שהיא מדהימה, שיהיה לך רק טוב, אהובה שלי.